אל המראה, הוא מתאפר ומתחבר עכשיו לתוך דמעה. משקיף אל המראה, הוא מתאפר ומתחבר עכשיו לתוך דמעה. הולכים הדוגמנים כמו נהר זורם, ומחביקים ומחכים להיות בפריים, להיות בפריים, להיות בפריים. מסכה נושרת מגופך, והמסך נקרא מזמן, כמה את מזיעה את מה. השקר מתהפך, והחיוכים שלך גבוהים, בובה משעבר. עופר, מה העניינים? על הכיפק. אתה המנהל, המרגן, הקלידן, המפיק והמעבד של להקת דרמה. כולנו ביחד, כולנו צוות. לא, אתה באמת האיש מאחורי הלהקה. גם כל פעם שאני רואה תמונה שלכם זה הרכב אחר. האמת, יש בזה משהו, אבל הפעם זה הרכב הסופי. זה הרכב הסופי, כן. ואנחנו פשוט חיפשנו את עצמנו, אנחנו התבלבלנו מאוד מכולם, כל החברות תקליטים רצו אותנו, לא ידענו בדיוק לאן ללכת. ורצינו לעשות את הדיל הכי נכון, כי אנחנו להקת דנס בין היחידים פה בישראל, ורצינו שזה יהיה עד הסוף כמו שצריך. בטח נשמע את מסכה מעורבב יחד עם משהו אחר. עם פוגה קטנה. פוגה קטנה, זה משהו מיוחד. אתה אגב מאבד וממקסס עוד להקות והרכבים, נכון? כן. מי? אני איבדתי את התקליט של שלווה בארתי יחד עם שי ברוביץ'. אם איבדת אותו, אני יכול להביא לך. ואני הפקתי 2 שירים לדן.